הוועדה לבחינת גיוס צעירים מהציבור החרדי משותפת גם למשרד הביטחון וגם לצה"ל, הגישה את המלצותיה בעניין שילוב החרדים לצה"ל. בין היתר, נקבע שם יעדי גיוס חדשים וגם סנקציות כלכליות על אי עמידה בהם. אבל עם זאת, הנה נתון מעניין בנוגע לעמדת צה"ל. היקף המתגייסים מבני הציבור החרדי לצה"ל הוכפל פי 10 בעשור האחרון. דרך נהדרת להסתכל על חצי כוס מלאה. אנחנו עם ישראל כהן, מכיכר השבת. שלום לך. לילה טוב, נו. אני אומר, דרך נהדרת להסתכל על חצי הכוס המלאה, כי זה אולי הוכפל פי 10 בעשור, אבל ביעדי הגיוס צה"ל לא עומד. ועל כאן אנחנו כולנו. נכון, אני מסכים איתך, אבל כמו שאתה אמרת, בערוץ 20 מעדיפים להתמקד לפעמים בצד החיובי, והנה, בוא תראה את הגידול הגדול. אז נכון שזה לא גידול אולי כמו שצהל ציפה, כמו שמערכת הביטחון, אבל שוב, גם צריך לזכור שבאמצע היה את התקופה של יאיר לפיד, החוק שבעצם... יש כאלו שחושבים שלקח את כולם קדימה, הוא לקח את כולנו אחורה, כי הוא גרם לחרדים להסתגר יותר בגטו, יותר בבועה, יותר להישמר, פחות להיכנס, לא רק זה, היה גם אז מסעות שיימינג וביוש לאותם חיילי צה"ל חרדים. אני אתמול ישבתי וקראתי את כל המתווה שהוצג, הלכתי אחורה בארכיון, קראתי פרשנויות, מאמרים, וגם את החוק שהעלו אז בזמנו, הזכרת מפלגת יש עתיד. זה לא כל כך שונה. המהות היא אולי בעניין של הסנקציות פליליות כלכליות. זה הבדל אבל, גדול. אבל אני לא בטוח שסנקציות כלכליות יעבור בגץ. כי בגץ בפעתירה שלו קבע שצריכות להיות סנקציות אני פליליות. אני מסכים איתך שהשאלה הגדולה זה באמת בגץ. א', יש הבדל גדול בין סנקציות פליליות כמו שלפיד רצה לבין סנקציות כלכליות. לחלוטין. שגם על זה הציבור החרדי כועס. ואני מאמין ביום חמישי למשל מועצת גדולי התורה של אגודת ישראל אמורה להתכנס. לא בטוח שזה יעבור בשקט. אני לא יודע אם ילכו פה לפיצוץ ולבחירות, כי גם צריך לזכור כמו שאתה אמרת, מה יש על כף המאזניים, מה יש מנגד, מה יש לחרדים להרוויח, אבל ודאי שלא אוהבים את זה. חכמי התורה יודעים שהחוק הזה חייב לעבור עם איזה שהן סנקציות. זהו, זהו, זה מה שחברי הכנסת יגידו להם, וכמו שאמרת, המבחן בסופו של דבר בגץ. אני אתפלא אם בגץ יפסול את זה הפעם, כיוון שמדובר... לא יפסול, אבל אולי דרוש תיקון. אולי דרוש תיקון, וזה התיקון, הוא מה שיגרום למשבר הפוליטי. כיוון שמדובר בעצם בוועדה מקצועית, כמו שאתה ציינת, משרד הביטחון, צה"ל, מה יותר מזה? זה לא ועדה שהחרדים היו חלק ממנה, היו שותפים להם, כעסו עליו אביגדור ליברמן, מי שיזכור פה את סוף החורף, המושב החורף כמעט התפוצץ בגלל הנושא הזה של חוק הגיוס. אז להגיד שהחרדים מרוצים, זה רחוק מאוד להיות המצב הזה, אבל יכול להיות שכמו שאתה אמרת, אם בגץ ידרוש תיקונים מסוימים והחרדים לא יסכימו להם, אין ספק שילכו פה לפיצוץ, אבל שוב, זה לא פיצוץ בגלל הקואליציה, אלא זה בגלל ההתערבות של בגץ, שזה כבר נושא אחר שגם החרדים שותפים לו. כן, אבל אתה יודע הרבה יותר טוב ממני שמועצת חכמי התורה, גדולי חכמי התורה, לא מבינים בבגץ. הם מבינים בפועל במה הרחוב מייחס אליהם, ומה יהיה כתוב מחר בפשקבילים, ומה ידברו בתי הכנסיות. ופה נשאלת השאלה הגדולה, האם יש דרך לגשר בין מה שכרגע מוצע, אולי עם תיקון קל אחד או שניים, לבין מה שבאמת רצון הרחוב החרדי. כי נדמה שלוקחים את זה למקום מסוכן, לקצה, שיכול להוות לא רק משבר קואליציוני, אלא גם משבר להקמת הממשלה הבאה. אני מסכים איתך, אתה ניתחת את המצב מצוין, אני חושב שאנחנו באמת נמצאים על סף, על הקצה, האם זה הולך באמת לכיוון של פיצוץ, או שאולי אפשר יהיה להכיל את זה, שוב עם הרבה כעס, כמו שאמרת, אולי גם עם תיקונים מסוימים, אבל כן לסגור את הפינות האלה. קשה להאמין שחוק שמסכימים עליו גם מצד אחד משרד הביטחון, וגם מצד אחד מנהיגי הציבור החרדי, אבל אני חושב שאפשר אולי לרבע קצת את המעגל הזה באיזושהי צורה, ואולי הפעם קצת לתת שקט, הנה, אם בגץ יראה את זה, אז הוא יבין גם שזה עבר את הכנסת, עבר באחדות של מפלגות, שמעתי היום את השר כחלון נכון. ועוד אחרים, נכון. וייתן על זה את החותמת. טוב, ישראל כהן, כר שבת, תודה רבה שבאת. תודה. לילה טוב.